שלום לכולם, אני אראה לכם איך לעשות קסם פשוט בקלפים. יש לי חבילה של קלפים, פשוטה לגמרי. עכשיו, אני אקח קלף מהחבילה. אני לא מסתכלת איזה קלף, סתם קלף. במקרה הזה אני אסתכל, עושים את הקסם הזה עם מתנדב, אבל אני לא אעשה את זה. אומרים למתנדב לבחור קלף, במקרה הזה זה קלף 5 לב. אוקיי, 5 לב אדום. אוקיי, עכשיו אני אשים את הקלף הזה בחבילה, איפה שאני רוצה, זה לא משנה איפה אני שמה את הקלף. אני לא מסתכלת. בסדר. עכשיו מאחורי הגב, אני אנסה למצוא את הקלף הזה ולהפוך אותו בחבילה. בואו נראה אם אני אצליח. אוקיי. אני חושבת שמצאתי. אוקיי. מצאתי והפכתי אותו בחבילה. בואו תראו. רואים? קלף 5 לב אדום. רוצים לדעת איך עשיתי את הקסם הזה? בואו תראו. קסם נורא פשוט, נורא קל. הטריק הוא כזה. בהתחלה אתם לוקחים קלפים פשוטים. לפני שאתם עושים את הקסם לאותו מתנדב, אתם הופכים את הקלף האחרון. זאת אומרת שיש לכם כל הקלפים הפוכים, זאת אומרת ככה, שהגב שלהם כלפי הפנים שלכם, ורק הקלף האחרון בחפיסה הוא עם הפנים שלה, עם הפנים לפנים שלכם. אתם רואים? רק הקלף האחרון עם פנים, כל השאר עם הגב. אחר כך אתם אומרים למתנדב לקחת איזשהו קלף, באמת לא משנה, נגיד, יצא לי הג'וקר, רואים? הג'וקר. יפה. עכשיו, בזמן אתם אומרים לו להסתכל טוב לזכור. בזמן שהוא מסתכל, אתם הופכים את החפיסה. עכשיו יש לכם את כל הקלפים, כל הפנים שלהם אליכם, רק הקלף הראשון הפוך. אחר כך, הוא מכניס את הקלף לאיפה שהוא רוצה, זה באמת גם לא משנה איפה. אז מאחורי הגב אתם הופכים את הקלף הראשון, ובעצם יש לכם את כל הקלפים עם הפנים אליכם, והקלף של המתנדב הוא ההפוך. אז בעצם מאחורי הגב, היה לכם ככה, מאחורי הגב אתם הופכים את הקלף הראשון והופכים את כל החבילה. אז הקלף ההפוך היחיד שיש זה הקלף של המתנדב. בהצלחה ותהנו.